כן. השנה זה שנה מעוברת. יש לעם ישראל לוח כזה שהוא צריך לאזן אותו בין השמש והירח. זה, כל 19 שנה זה מרזור. במרזור כזה יש 7 שנים של שנים מעוברות. מעשים את זה, יהודי גרמניה, למדו דבר יפה, למדו אותם דבר יפה. היות ויש הלכה של צריך לבדוק את המזוזות, שלא יתקלקלו בגשם, ברטיבות של הפסח וכדומה, חייבים לבדוק את זה פעמיים בשבע שנים. חזר לא נתנו לתאר בדיוק, רק אמרו פעמיים בשבע שנים. יוצא שמי שהולך בחודש אדר, בודק את המזוזות שלו כל חודש אדר של שנה מעוברת, ואז הוא מקיים את ההלכה הזאת כראוי. וכדאי שתשימו להם סתם לדבר הזה, שכדאי לנצל את זה. ניצול של דבר של טכני, שלא שייך להם בכלל למזוזה, אבל זה מצוין. אנשי יהודי גרמניה אהבו לעשות כל מיני סימנים, אחד מהסימנים זה מתי לבדוק את המזוזה, או כל חודש אדר בשביל שנה מעוברת, לבדוק את המזוזה, אז תקיים את המזוזה שירד על תקנות. זה סתם הקטנית שלא שייך לשיעור שלנו. אבל אני רוצה לעשות לדבר על מה זה שנה מעוברת. שנה מעוברת יש שני אדר. מה זה שני אדר? למה צריך להוסיף את האדר? למה? לאזן בין הלוח של השמש ללוח של הלבנה. הנוצרים למשל, כל תרבות אירופה, משתמשת בלוח של השמש. מתחילים בינואר, ותרבות של השמש, אז מתחיל היום לגדול. תרבות של השמש. ומה זה עושה סתם את התרבות של הירח? הם קבועים, מקובעים, לא משנים, אלא הם נמצאים תחת ה... השפעה של התאריכים הזה, ולא רק זה, זה עדיין שריה של, של הנצרות ושל האסלאם. למה הנוצרים מתפללים תמיד לכיוון לזריחת השמש? בגלל שהאליל של מצרים העיקרי היה תמיד אליל השמש, זה עבר דרך אלכסנדריה השפשתה הנצרות בעולם, כיוון שדרך אלכסנדריה השפשתה הנצרות בעולם, אז עדיין זכר של אליל השמש של מצרים, שזה היה אליל, עיקרי. ולהפך אצל, אצל האסלאם. הירח היה הדין העיקרי של בבל. אז האסלאם לקח את הסמל הזה ובר אותו, כמו שלקח את האליל ארגוליס שזורקים אמן עליו. במקום לזרוק אמן למרקו, זאת אומרת, זרקו אמן על השטן. אבל הכל זה המשך של אותו עניין. זאת אומרת, הסרטים של אלילות נשארו בזה, וזה גם כן הם קויים. המוסלמים יש להם רק לירח לכן, הרמדאן שלהם זז כל כמה שנים, זה זז. זה מתפרס על פני כל עונת השנה. לנצרים יש משהו קבוע של השמש. לא ככה הלוח הישראלי. הלוח הישראלי בא לחבר בין שני הדברים הללו. זה מייצג תמיד את, את העניין המיוחד של עם ישראל. גם מיטר מחשימו הבין את זה, שעם ישראל מעל הזמן רוצה לקבוע, הוא אמר פורשות, שצריך לזה בתוך מדינת הזמן, כמו שכל מדינה, מדינה בעולם הייתה לה תקופה היסטורית ופריחה ושקיעה, אנחנו רצה לעשות חזית על עם ישראל. יש לדבר שאנחנו לא טועים בשמש, לא ברך, אנחנו קובעים את ה... חיבור הזה של הלוח שלנו, זה הבנו, לכן בהלכה אנחנו יכולים למצוא את זה מעניין מאוד, בולט מאוד הדבר בפורים. לא רק העניין הזה של פורים, אלא העניין הזה של במצווה. למשל, כשיש שני אדרים, יוצא הדבר מעניין מאוד, בשנה 13, במקרה בעיר שנה מעוברת, יוצא שמי שנולד אחרי חברו יהיה בר מצווה, בשלות גופנית, עוד הפעם, למשל, אדם שנולד בחודש אדר ראשון, חף בכל אדר הראשון, השני נולד בבית אדר בית, שנה בשמיטה, בשנת ה-13-6, יהיה רק אדר אחד, זה שהיה בבית, יהיה כבר בר מצווה בבית, זה שבחף אדר ראשון, צריך לחכות עד חף של אדר, ככה גם זה ראשון מלמד עם פסוק, אנחנו ממש כמה בישול של הבגרות של ילדה,
תלוי בשנה הבוגרת. אם יש חודש נוסף, אז הביקוש שלה גם כן לגבי שינויים בגוף שלה יהיה רק לאחר מכן. למה? אקרא לכן גומר עליי. ומכיוון שזה יש לנו שני הדברים, מתחיל להיות שאלות, כל מיני שאלות. ואנחנו רוצים להתחיל עם אחד השאלות המעניינות. מה זה שני הדברים? שניהם הדר, או רק אחד הדר, השני רק תפל. בהלכה יצאה, שבאמת שני הדברים הם לא ממש הדרים, אלא הדבר אחד הוא נקרא הדר אמיתי, והשני רק נקרא שן תפל, ואז נוצר מחלוקת עוד הפעם. איזה הדר העיקר ואיזה התפל? נכון שבהדר השני אנחנו עושים את פורים, בהדר השני אנחנו עושים בעיקר את ההלכה והמצווה, אבל יש מיני מחלוקות, יש אומרים שהדר הראשון זה העיקר, הדר השני למרות ששם עושים את הפורים וקוראים את הפרשיות, זה נקרא קודש התפל. וגם השאלה הייתה איך לכתוב, אם לכתוב הדר על הראשון רק הדר, והשני הדר בית כי זה התפל, או להפך. וגם אנחנו בגלל השאלות האלה אנחנו כותבים בשניהם, גם הדר א' וגם הדר ב', גם כשהכריזו בשבת על ראש חודש, אבל ראש חודש הדר ראשון, ואחר כך גם בחודש השני יגידו ראש חודש הדר השני. על כל פנים, פה יש לנו שאלה חשובה מאוד, אז זה אני רוצה להתמודד קצת עם השאלה. כתוב בגמרא במסורת תענית, מי שנכנס הדר מרבים בשמחה, מה זה נקרא נכנס הדר לכאורה? איזה הדר שיהיה? בין שזה עיקר, אז אם זה עיקר לכאורה, ודאי שזה הדר שזה, או שזה רק בחודש אחד של פורים, יש לי השאלה. הוא מסביר יותר את השאלה לעומק. השאלה שלנו, למה מי שנכנס הדר מרבים בשמחה? האם זה הכנה לפורים? כי כל דבר גדול צריך הכנה. למשל, חג השבועות, יש לה 49 יום של ספירת העומר. יום כיפור יש לה 40 יום של תשובה, מיוחד מיוחד לשדות. שבת, מתחילים יום ראשון כבר, אנחנו רואים היום ראשון בשבת, שם היה כאן כבר, ביום ראשון, אם יוצא משהו לשובה, זה יש כבר שבת. השאלה היא ככה, גם תשובה וגם אמונה, שבת זה יסוד האמונה, יום כיפור זה יסוד התשובה, שבוע זה יסוד התורה, כולם צריכים הכנה רצינית. פורים כולל הכל, אז מה ההכנה של פורים? מי שנכנס אדם ובשמחה, וההכנות האלה הן בנויות לכאורה, בעיקר על לימוד תורה, כמו שכתוב, חוזה השם משרים בסמכי לב, וזה נאמר, יש סיפור בקבלה שקהלת, שהרב אבאו, שהיה איש הקשר של עם ישראל עם השלטונות הרומיים בקיסריה, היה צריך תמיד לשחד אותה, והיה תמיד בעייתי. היה צריך לשנות את הגזירות תמיד. איפה את? אני צריכה לזמור את הדלת. אני מחכה לה. יום אחד הוא חזר, אבל באו. עם פנים שמחות מאוד, פנים זוכות. אתה מבין חשוב שאולי זה תופס של לוטו, טוטו, משהו שהקל על הבעיות של הקהילה, כי הצורך זה לשחל. מיד אנחנו נספר לרב יוחנן, השותף שלו, בנהגת הציבור היהודי בארץ, תדע לך שרב יוחנן צרצה, שלום או שמח. לא, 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 שמחה זה רק יחד, ממשהו רוחני. בואו ושאלו אותו, איזה חידוש שמעת, אמר, אם תוסף את העתיק, אתה מצאתי, לא צריך למצוא חידושים גדולים, אלא באותם הדברים שאדם לומד, צריך חידושים. קרא לה, חכמת אדם, תראה פניו על פניו, זה רואים מכאן שתורה נותנת את השמחה, או גם כן עבודת המידות, כמו שמספר בעושה ברכות, שהייתה מטרונית, הכוונה שבעלה השליט בארץ, השמיטה מרומי, היא חשבה שהיא האישה הכי מאושרת, היא גברת מספר אחד היום במדינה, יצאה לטיול עם הרגלה של המרכבה של השלטון, ופתאום היא רואה שמישהו הולך לידה, יהודי מבוגר, בפנים שלו נראים קרונות מאושר, שואלת את הבעל העגלה שמוביל אותה, אולי אתה מכיר אותו? לא, לא מכיר אותו, אף פעם לא יצא למדון המיליונרים, אז מה הוא כך שמח, מה השיר כזה גדול? לא, אני לא מכיר אותו, בוא נשאל אותו. שואלת אותו, רוצה את העגלה, שואלת אותו מדבר אליי, תגיד לי, מה פניך קרנות, אתה מגדל חזירים? חזירים, חלילה, אסור לגדל חזירים.
אז למה אתה אומר שער, אולי אתה בריבית, ריבית, ריבית עוד יותר גרוע. אז למה אתה אומר שער, אמר לה, 24 בטקס יש מקנדה ישיבה, וזה סמל לתיקון המידות, כמו שאומר רק במילה שחזל, משתמשים ביטוי, כמו שבטקס זה הפרשה של הפסולת הגופנית של האדם, כך האדם צריך לבדוק את עצמו, להפריש את המידות הרעות שיש בו. זאת אומרת, מהבית עד הישיבה, אין לי גמרא לידי, אין לי תלמידים איתי, אז אני חושב כל הדרך על תיקון המידות, לכן אני מגיע לאושר ושמחה, כמו שכתוב, אור זרוע לצדיק וישלב שמחה. אז אנחנו רואים כאן שזה יכול להיות שזה הכנה לפורים, או שזה חג בפני עצמו, כמו שכתוב, והחודש אשר הפך מאבל ליום טוב, מגון לשמחה. למה? כתוב בגמרא במסכת ביצה, הרוצה שינצל רכושו, ייטל בהם אדר, שנאמר אדיר במרון השם. רש"י מפרש כוונה שיש היה שם איזה עץ מיוחד בשם אדר, שאם הוא ייטל את זה בשדה שלו, כולם ידעו שיש לו את העץ המפורסם הזה, אז כולם ידעו שזה רכוש שלו, ככה ישמור על רכוש שלו, ככה באמת רש"י את הפשט הפשוט של הגמרא. מה בני יסוסו, הוא אומר, יש כאן רמז יותר עמוק. הרוצה שינצל חושה רוחני, איתה בהם אדר, שנאמר אדיר במור השם. זאת אומרת, חודש אדר יש לו תפקיד משלו. לאור הניסים הגדולים, ויש לי קצת ראיה, שזה דבר עצמי, לא רק שייך לפורים. שארבע פרשיות לא כולם שייכים לפורים. זכור שייך עוד לפורים, בגלל שזה מחיית המלאק. אבל מה שייך שקלים לא שייך לפורים. לא שקלים ולא פרה. זה שייך יותר לפסח. ממילא אפשר היה לומר שזה שייך בעיקר לחודש השני בגלל זה, אבל עצם הדבר של הדר, הגמרא אומרת הדר, לא אומרת איזה הדר, יותר משמע שהעבודה של האדם הוא בשניהם הדר, כיוון שזה חודש שמסיר לנו את הנהגה של הקדוש ברוך הוא, אסתר תורה מנין, הנהגה של הקדוש ברוך הוא והסתרת פנים התגלתה לנו, אז עצם הדבר שמזכיר בשם הדר, מזכיר לנו את העניין הזה, ולכן אני רוצה להזכיר כאן את העניין, קצת לדבר על העניין הזה של שמחה בעבודת השם. זה נושא ש...